שלום לכם, אנחנו עדיין במבחן מפמ"ר 2012. אנחנו נפתור היום שאלה מספר 5 במבחן. בואו נקרא את השאלה, אתם בכל רגע יכולים לעצור את ההקלטה, לנסות לפתור בעצמכם. לקראת טקס בית ספרי, נכנסו תלמידי בית הספר לאולם הספורט. תחילה נכנסו 120 תלמידים ביחד. לאחר מכן, החליט המנהל להכניס לאולם בכל דקה, מספר קבוע של תלמידים. בטבלה, אני כאן, מרוכזים חלק מהנתונים. אז יש לנו כאן מספר דקות שעברו, ובשורה השנייה מספר התלמידים שהיו באולם. אז עברו 0 דקות, זה היה בהתחלה, נכנסו 120 תלמידים. עברה דקה, נכנסו, היו כבר 128 תלמידים. עברו 2 דקות, היו כבר 136 תלמידים. אז באלף אומרים לנו ככה, השלימו בטבלה את מספר התלמידים שהיו באולם, כעבור 4 דקות וכעבור 5 דקות. אז אתם עכשיו מוזמנים לעצור את ההקלטה ולנסות לענות בעצמכם על השאלות האלה, ותחזרו שתסיימו. אז ככה, אני כותבת לעצמי ב-0 דקות, בדקה, בשתיים ובשלוש דקות, ואני רוצה לראות, מה החוקיות בסדרה הזאת. איזה סדרה יש לי? יש לי ככה, יש לי 120, 128, 136 ו-144. אז ב-0 דקות יש לי 120. בדקה יש לי 128. אז אני יודעת שזה 120 ועוד 8, נכון? זה ההפרש ביניהם. בשתי דקות זה 136, אז זה 120 ועוד 16. בשלוש דקות זה 144, זה 120 ועוד 24. אז אני רואה שכל אלה הם כפולות של 8, אתם רואים? 8 זה 8 כפול 1, 16 זה 8 כפול 2, ו-24 זה 8 כפול 3. ותראו, אני מסתכלת על האחד הזה והאחד הזה. אני מסתכלת על השניים ועל השניים, על השלוש ועל השלוש. וכל פעם יש לי את ה-120, נכון? 120 ועוד. אז ב-0 דקות אני יכולה לכתוב 120 ועוד 8 כפול 0, נכון? זה ה-0. וככה אני יכולה להמשיך, אבל אני רואה שיש פה איזושהי חוקיות. אז שאלו אותי כעבור 4 דקות, מה אני אכתוב? בואו נחזור לצבע שלנו. כעבור 4 דקות. זה יהיה 120 ועוד 8 כפול 4, נכון? 4 דקות. וכעבור 5 דקות, הרי ראיתי שזה, אתם רואים, זה 0, 1, 2, 3, 4. עכשיו כעבור 5 דקות זה יהיה 120 ועוד 8 כפול 5, נכון? 5 דקות, שימו לב. 4 דקות. זה יהיה שווה. זה יהיה שווה 120 ועוד 32, זה 152. זה יהיה 120 ועוד 40, זה יהיה 160. אז זה הראשון וזה השני. אלה התשובות, נכון? ובואו נחשוב על ב'. כמה תלמידים היו באולם כעבור 7 דקות. אז אותו דבר כמו שעשינו קודם, 120 ועוד 8 פעמים 7, שזה 56 וזה 176 תלמידים. זה בבית ובגימל שואלים אותנו כמה תלמידים היו באולם כעבור N דקות. אז כבר ראינו שהחוקיות תהיה 120 ועוד 8 פעמים
N. זה מספר התלמידים שהיו באולם כעבור N דקות, וכעבור כמה דקות היו באולם 208 תלמידים. אז אני יודעת ש-120 ועוד 8N שווה ל-208. נכון? זה מספר התלמידים. ואני רוצה למצוא את ה-N. N, כעבור כמה דקות, N זה מספר הדקות ששואלים אותי. עכשיו, מה שאני אעשה זה אני אפחית 120 משני האגפים כדי לבודד את N. ואז אני אקבל פה 8N שווה 208 פחות 120 זה 88. ואם עכשיו אני אחלק את שני אגפי המשוואה ב-8, אז אני אקבל ש-N שווה ל-11. אז כעבור כמה דקות? כעבור, התשובה היא כעבור 11 דקות. זאת התשובה. לדלת. וזהו. אני מקווה שזה ברור. אני פתרתי פה שאלה מספר 5 ממבחן מפמר 2012, ולהתראות בשיעור הבא.